חזק וברוך. שבוע טוב ומבורך. זכו לי שנים רבות, נעימות וטובות. שבוע שעבר, אני התחלתי לדבר על סימן קוף עין זיים בבית יוסף וגם שולחן ערוך באורח חיים, על הדברים שבאים מחמת סעודה. טוב, חברים. דבר נפוץ מאוד, זה בדין קינוחים שמגישים בסוף הסעודה, אם מברכים עליהם או לא. שבוע שעבר קצת הרחבנו, אני רק סקירה קצרה, נזכר מה שהיה, גם השני יזכר, מה דיברתי וגם אתם שתזכרו. אמרנו שבדינים הללו דברים שבאים מחמת סעודה, כמו שהזכרת, יש סימן שלם בשולחן ערוך בסימן קוף עין זין, גם בית יוסף, שמובר שם על כל הדברים שמברכים עליהם ברכה ראשונה, בתוך הסעודה, מה כן, מה לא. בסעיף א' שם כתב בשולחן ערוך, וזה דברי גמרא, מסכת ברכות דף מ"א עמוד ב', כלל, אם זה דבר שבא מחמת הסעודה ללפד בו את הפת, לא מברכים עליו. אבל אם דבר שלא בא מחמת הסעודה, צריך לברך עליו. הדבר הבא מחמת הסעודה, כן, כמו שהרבה פעמים אנחנו רואים, זה ייתכן מאחד משתי אפשרויות. אפשר להגיד, כן, שתי אפשרויות, זה בגדול, זה כך אפשר לסכם את ההלכה. שם, שבא ללפד פה את הפת, חומוס, סלט, לא יודע, סלט חצילים וכו' וכו', שוכלים מלחם בדרך כלל, או דבר שבא להסביע, כן. נשמה טובה, אתה פורץ על הדלת פתוחה, זה מה שאני רוצה לדבר, ויש פה הרבה הפתעות. אני עושה בהלכה, אז אני אגיד לך את האמת, איזה שמיים. הזכרתי אותה לפני שתי שבתות, אצלי בקהילה, ומאז, רש, התקשרו, בכל אל הזה לומדים ככה, אמרת ככה, אמרת ככה. אחד בא למנחה, בכל יום שמתו למנחה ערבית. הוא אומר לי, תשמע רב, בבוקר אחד בכל אל דיבר, איזה רב בסבת אמר לו כך וכך, מי זה רב הזה? אמרתי לו, זה אני. אני טיפש, סליחה, לא התכוונתי, רגע, אני אסביר לך, אין בעיה. זה גם מה שהוא שואל, אני אגיע לזה אחר כך. בקיצור, רק נקדים את שאלתו, הוא של ככה. שאלה יכול להיות קצת מוזרה יהיה לכם, אבל זה באמת, ההלכה היא, צריך לדעת. בן אדם אוכל עכשיו סעודה עם הלחם, אוכל. הפסקתם את הלחם עכשיו, זהו. אתה אומר, לא, מספיק לחם, אני צריך להשמין. מספיק יש בעיות עם השמנה יתרה, מה שאני יכול להפחית, אני מוריד, לא אוכל לחם יותר מדי. זהו, עד כאן. מגיע עכשיו מגש של ירקות. האם צריך לברך עליהם או לא? כבר הפסיק את הלחם. עכשיו אני מחכה בין מנת דגים לבשר בערב שבת. מגיע מגש של הירקות. אני צריך לברך על זה או לא? לא. כי אתה אומר זה דבר שבא מחמת סעודה. אני עדיין אומר שכן. אבל אני אסביר את זה היום ברחיבות אם אנחנו נספיק. כן, אז הרב הטדגי הזה, זה הרב דוד הטדגי, נכון? זה שמו? אז זהו, דיברו איתי עליו בשבוע שעבר, אצל הספר שלי, אתה יודע. גם צריך לזכות שיהיה לך גם ספר תלמיד חכם. אני ברוך השם זכיתי שחד בבר אילן, אז זה לא יצא שאני עושה לו פרסומת סמויה, בסדר, קוראים לו ליאור. כן, ליאור בבר אילן, בעמינדב, הייתי אצלו, והוא שאל אותי, לא יודע, מה עוד אחד שמתפרץ לו בית הכנסת? אמרתם את ההלכה, אז הוא התחיל להתווכח, רב דוד הטדגי, תדברו איתו, אם ידברו איתו, כנראה שמועה הגיעה עליו. זה בסדר, אבל מה שהוא מדבר, זה בסימן קוף עין זין סעיף ב', זה מורנו ורבנו כבר על זה כותב בהלכות עולם חלק ב', את השאלה, מה שהוא אמר לכם, זה סערת השולחן, זה מקרה עוד יותר גרוע. סערת השולחן, ודאי, שמה חידוש של המרן צריך גם ברכה אחרונה וגם ברכה ראשונה, כן? שתי ברכות צריך לברך. זה הדין הדגמרה, וזה מה ששוכן לא כותב, סימן קופה נזן סיף ב'. אני מדבר משהו אחר, שרק ברכה ראשונה אם צריך לברך או לא. רבותיי, כן לקצר את המתיחות, אני אומר לכם, זה מה שאני אומר עכשיו, זה נכתב בהלכה ברורה של דוד יוסף, בחלק ת', סימן קופה נזן סיף קטן ה', איזו שהוא כותב בדיוק ככה. מורנו ורבנו תרת ראשנו מרן הראשון לציון, הרב יצחק יוסף שליטה, כותב בקובץ בית יוסף, חלק מ"ז, תשובה מ'. וכל זה מבוסס על דברי מורנו הרב, זכותו תגן אלינו מורנו ורבנו עטרת השם מרן הרב עובדיה, בשו"ת יחווה דעת חלק ה', סימן י"ט. שם גם הרב כותב על זה. האמת היא שכל זה מבוסס על דברי ברכי יוסף, רבנו החידה. יש כאלה שאומרים חידה, זה לא חידה, זה חידה. למה זה מילה חידה? אין חידה, יש חידה, כן? ככה צריך תמיד לדעת, מילה לו מילה רע. מי שקורא, בעל קורא בשבתות, הוא מומחה. אתה יודע, מה זה מלהל ומה זה מלהרה? אין חידה, יש חידה, כן? לא, אבל זה... ברגע שזה...
רבנו חיים יוסף דוד אזולאי, חידה. אבל למה לקרוא לו חידה? נכון, אבל למה לקרוא לו חידה? מצוין, תקרא לו חידה, אבל הראש אמרנו שום מגדולי הדורות שקרא לרבנו החידה, חידה. אני מדבר על כלי, נכון, כלי דקדוק לכלי דקדוק, אבל גם בראשי תיבות, שנייה, ידידי, גם בראשי תיבות, אם אין לך כללי הדקדוק, אתה צודק, וזה לא נהיה כללי דקדוק, אבל יש כללי גדולי הדורות. אני אף לא שמע נורא את הרב בן ציון אבא שאול, ולא מורנו ורבנו עטרת את ראשנו מרן הרב עובדיה שמר חידה. כולם אומרים חידה. מה כבודו אומר על זה? חידו, חידו. טוב, בסדר, זה כבר שולחן ערוך בסימן סמך א', בסדר, זה שולחן ערוך בסימן סמך א', רבותיי. אפשר לחלוק עליי, זה בסדר, אני אומר חידה, מה שאתם רוצים. בסדר. רבנו החידה בברכי יוסף, בסימן קופה ניזן סיף קטן. כן, כן, בדיוק, אתה רואה? נפלו עליי. אם אני אצא פה חי, זה כבר טוב. בסדר, גם ברוכים תהיו. יפה מאוד, אתה רואה? ובוא שלישי, ואחרי ביניהם. ככה צריך להיות, כל הכבוד. הוא מהאום, ככה צריך להיות, מקשר כל הכבוד. תראו, רבותיי, גם החידה, רבנו החידה, בברכי יוסף, סימן קופה נזן, סימן קטן, עליו, גם הוא כותב כך. הוא כותב שככה דתו של בית דוד, רבנו דוד אמר, כן, ככה גם הוא כותב שכן צריך לברך. ולא רק זה, אלא גם פתח הדביר. כן, פתח הדביר כותב בספרו, בסימן קופה נזן, שככה הוא מנהג. שבאמת ככה צריך לברכים. שמה? אומר אתה עכשיו בין הדגים לבשר. אכלנו לחם בהתחלה עם הסלטים, אכלת קבצה, מה שצריך בזמן של שיעור אכילת פרס, 7.5 דקות, כל בסדר. עכשיו מגיע, אכלנו דגים, אתה אומר בין דגים לבשר, אני מחכה שבוע מנת בשר, נכון? ערב שבת. עכשיו יש דרשן שרוצה להגיד דברי תורה. לא כולם זוכים להיות מעניינים, כמו כבודו. לא כולם זוכים. אז זה מדבר, אתה משומם. אתה לוקח מירקות שיהיה על השולחן. לשם מה אתה אוכל אותם? לא יתענג, נכון? נשנוש. נשנוש באלמה. הנשנוש באלמה הזה, יש שיעור מוקלט של רב דוד יוסף שכותב, וכך כותב בספרו, לא צריך להקליט אותו. הוא כותב בספרו על הנשנוש הזה, צריך לברך ברכה הראשונה. בורא פרי האדמה. שמעת? אפילו שיש לך. אלה הם דברים. אבל מה שהזכרתי, תסתכלו בהלכה בורא חלק ה', חלק ט', בסימן קופה אין זין. מה אומר? טוב, הוא יש לו חשבון אחר בסדר, אין בעיה, אני מכבד את החשבון שלו, אבל אתה חייב לדעת את ההלכה. ידידי, אתה חייב לדעת את ההלכה, זו ההלכה, זהו. הלאה, עכשיו נגזור לענייננו. הבית יוסף כותב, מתי לא מברך, כן. רגע, הוא וכבודו אחר כך. אמרתי, דעתו שהרב ישות יחווה דעת חלק ה' סימן י"ט, אנחנו לא זזים ממנו. אנחנו עבודיסטים עד הסוף, שלא תהיה לך ספק, אז אני אומר לך, הרב שם כותב, ככה הוא מקרה. הוא אומר שאכלנו בשר מכל, עכשיו אתה לא רוצה לאכול סוכרים, אתה אומר, מה אני צריך את המרגרינה הצמחית בקינוחים? אני רוצה קינוח שלי, זה עגבנייה, גזר, בקלמנטינה. מה אני צריך לברך? אדמה ועץ. זה מה שכתוב בחבדת חלק ה', סימן י"ט. לא, אני דיברת על הסוף הסעודה, עכשיו שאלת אותי בסוף הסעודה, אז אני עונה לך. עכשיו אכלנו את המנה הראשונה, העיקרית, זהו. עכשיו אומרים, לא רוצים קינוחים, קינוח שלנו זה כמו אצל פרסים, מלפפון, עגבנייה. הבנן, אבל בסימן ראש ג' שולחן ערוך כותב על המוזש, מוז, זה בפרסית גם אומרים מוז, זה הבננה, גם בעברית, עברית התקנית, מוז זה בננה, מברכים בורא פרי אדמה. כך שולחן ערוך פסק, כבודו צודק, שיש בזה מחלוקת איזה עץ או אדמה בגלל השיח. צודק. אתה יקירי צודק ב-100%, אבל שם זה לרבקה דמילתא. אני שואל אותך, בא אני שואל אותך, יש לי רק בננה בידי. מה אני מברך? מה אתה צריך לענות? מה אתה עונה? אדמה או עץ? יש בננה, תשמע טוב מקרה. אני ואתה לבד בחדר ויש בננה בינינו. אני שואל אותך, כבוד הרב, מה אני מברך?
אדמה. מה שילקוט יוסף כתב לך, מורנו הרב, כתב לך רבקה דמילטה, כדי לצייר ליבה לכל השיטות. זה נכון. מה אומר? לא, עד שינה, כל הכבוד. אז זהו, אז מה שאני אומר לך, זה מה שגם הרב דוד יוסף כותב בהלכה ברורה. שאלה היא, מה שמרן כתב ביחווה דעת, שלפני ברכת המזון, יש לך ירקות, לפני ברכת המזון, נכון? יש מלפפון, מה אתה מברך עליו? צריך לברך בורא פרי אדמה. רב שם קורא לו לכינוח. אני שואל אותך, האם כינוח הוא חייב להיות בסוף הסעודה, או כינוח יכול להיות גם באמצע הסעודה? נכון, אז זה שיצא של דעתו של מורנו ורבנו, גם צריך לברך. כן, כן. עוד פעם, עוד פעם, עוד פעם, אני בא ונסביר את עצמי. עוד פעם, שים לב מה אני אומר, שדברים מוקלטים, שתשמעו את זה עד הסוף. אכלנו דגים, אני מחכה עכשיו לבשר, נכון? יש פה מגש מלפפונים. מקודם, עם הסלטים, אכלנו גם סלט ישראלי, נכון? עגבניה, מלפפון, בצל, כן? לוקח חתיכת מלפפון ביד, עם הלחם שם. פה זה בלי לחם, אני לוקח את החתיכה הזו, מברך בורא פרי אדמה. חידה, פתח הדביר, הלכה בורה, מורנו ורבנו ראשון לציון. לא נשמע לך, אה? בשמחה רבה, אני נתתי לך את המקורות. נתתי לך מקורות, אתה רוצה לשאום אותם במדויק בבקשה, בשמחה? מה אומר? כן. עוד פעם. נוצא? נוצא, אני נהיה לך. מה אני, מה חיי? מה אני, מה חיי? כבודו מקשה עליי מה עם ראש שנה. נוצא? אני ענה. וראש שנה, מה שאתם שואלים, זה שולחן ערוך בסימן תקוף בגימל. ושם מרן הבית יוסף מדבר על הסימנים, כן? יש את הגמרא הזאת באוריות, דבב, וביומה אני חושב. לא, זה באוריות, זה ודאי. זה באוריות, שצריך לראות עליו סימן המילטאי או כן סימן המילטאי. אתה שואל למה לא מברכים באמצע ראש שנה. ראש שנה סדר הוא כך. יש לך נטילת קידוש, נטילת ידיים, ועכשיו אנחנו מתחילים את הסימנים, נכון? מתחילים את הסימנים. קודם כל, מה, קודם כל, מה יש בסימנים? יש תמר. תמר, נכון? תמר, כולם יודעים שצריך לברך, נכון? רגע, רגע, בסדר. לא משנה, אתה תופס את הסדר, אתה צודק, בסדר. עזוב אותי, עכשיו אני אגיע, אני רוצה, אני משמש את הדוגמה. על תמר יש לנו, נכון? יש לנו תמר? צריך לברך. ראש של כבש, אתה מברך? לא מברך, כי אתה אוכל אותו עם בשר, אוכל אותו עם הלחם, נכון? הלאה. רגע, כל זה תלוי, אם אתה אוכל או לא אוכל. מה? לא, על הבשר. שים לב, דיברתי רק על המלפפון עגבנייה, הבשר אני הזכרתי, דייסה אני הזכרתי, אמרתי. קודם כל, רגע, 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 אתה שואל, נכון, אבל תן לי לסיים, רבותיי, אחרי שאני אסיים שאלות, בסדר? רק תן לי לסיים שאני בי ידעתי, אתם חותכים אותי, אני לא יכול לדבר. הכל בסדר, הכל בסדר. אתה בא על הבשר של הראש, אם אתה אוכל, אתה לא צריך לברך. אם אתה לא אוכל, פשוט שאתה לא מברך, אלא רק אומר יהי רצון. זהו, נגמר. רגע, כי אתה לא אוכל. הבשר? אז הבשר שולחן ערוך כתב לך, בשר, דגים, גבינה, דייסה, לא מברכים. שנוש. עוד פעם, זה לא קשור לשנוש, הוא מדבר איתך על בשר, לא מברך. בשר בא אבל עוד פעם, ידידי, יש שתי כללים. או בא ללפד בו את הפת, או בא להסביע. הבשר לעולם בא להסביע, או בא ללפד בו את הפת. אתה אוכל אותו בסעודה. ממה? אבל עוד פעם, אתה נמצא באמצע סעודה. אתה נמצא באמצע סעודה. זה לא בלפון אותו דבר. זה כי יש שכן ניתוק גמור של הלחם. מה זה לא נכון? זה לא נכון. אז ידידי, אליך צריך לברך משנה בריאות, מה אני אגיד לך? לא, לא נכון. אני אומר לך שכן נכון. ולא רק אני. עשרות אנשים שאלתי, האם... לא משנה, בוא נרגע.
נתפוס אותך, אפשר לשאול אותך? שואל, לא שאלות בהלכה, אני שואל במציאות. רגע, אל תפחד לענות. שאתה אוכל עכשיו דגים בליל שבת, נכון? ואתה מחכה, אתה יש אחות צורך לאכול משהו או זהו אותה סבת? סבת מהדגים. מצוין, רגע, טוב מאוד. אתה מכיר עכשיו לבשר, כי שולחן ערוך כתב בסימן ר' נ' סעיף ב' צריך לאכול בשר, נכון? השתדל לאכול בשר, ואתה אומר חתיכת בשר, יאללה, בשביל הפרוטוקול, נכון? אם אני הייתי נותן לך עכשיו מגש ירקות, אתה אוכל אותן לשם שביעה? לא, בשביל להדבר... מה אתה אומר סבתי מדגים? סבתי מדגים, מצוין. אתה עם זה, רגע, המלפפון הזה, אתה תשים אותו בפיטה? לא. לא. אז מה אתה אוכל אותו? כי משמם, כי כולם אוכלים. בבקשה, הוא לא אוכל לו, לא לשם שביעה, לא לשם לליפוד פת. בשר אתה אוכל לשביעה. ולסילקה, רגע, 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 אתה שואל שאלות ואין תשובות. אם אתה שואל שואל, גם תענה לי תשובה. אתה פעם בירקת על הסילקה ולרוביה? בראש השנה. ומתי? וכולם, אחד אחד בירקת על אדמה? לא, פעם אחד אדמה. פעם אחד למי אתה מברך? על סילקה או על רוביה או על... לא נכון, לא על סילקה ולא על רוביה לא מברכים. מחילה מכבודך, ואני לא יודע מה, איזה סדר יש לך של ראש שנה. על הסילקה ולרוביה לעולם לא מברכים, מישהו פה מברך על זה? אתה מברך על סילקה ורוביה בראש שנה? אתה מברך? אתה לא מברך, כי בא לפת בית הפת, זה המאכל בתוך הסעודה. על מה אתם מחפשים לברך על האדמה? על הבוטן. אתה מבקש משהו שזהו פרווה, שלא באת לצביע. אני מסכים שיברך על הבוטן, אבל זה לא קשור. גם את הסילקה הזה, כשאני אוכל אותו בראש השנה, את צריכה, לא מברך על הסילקה, אני גם כן, זאת אומרת, את צודקת. בסדר, אין מה. אני לא מברך, אותו דבר, כמו שאני לא מברך על הסילקה. אני גם לא מברך על המלפפון שאני מנשנש פה, כשאני שומע ברשע. למה לא? כי קודם כל... לא, הוא לא אוכל את זה בשביל לסבור, סילקה פעם אחת בשנה אני אוכל בשביל הסימה. אז בכלל אתה לא צריך לברך. אז בכלל אתה לא צריך לברך. כי כל ההגדרה זה נקרא ברכות הנהנים. וגם אם אתה אוכל את זה רק בשביל הסימן, יש לך עוד סיבה למה לא לברך. אתה מבין מה אני אומר? שאני אוכל אותו בברשה. אני רוצה מלפפון, לא רוצה. אני רעב, לא רעב. נו, רעב. אני מתאם מלפפון, לא רעב, רעב. כן, אבל אחיך נהנה ממנו? אז אתה צריך לברך על המלפפון, כי חייך נהנה ממנו. אז למה אני לא אברך סילקה? הוא לא נהנה, אני לא נהנה ממנו. על הסילקה, אבל הסילקה הוא מאכל, יקירי. לא, לא, לא. עוד פעם, אני רוצה להסביר. סילקה הוא בא כמו תפשיל. כמו תפשיל, אתה מבין? כמו רוביה מבושלת, כמו, לא יודע, פוסוליה מבושלת, דברים כאלה. זה נקרא תפשיל. על תפשיל זה בא מחמת סעודה, זה נקרא כמו שמרן שולחן ערוך כתב בסימן קופה אינזיין סעיף א', כמו מין דייסה, כמו מאכל, אז אתה לא מברך. אני דיברתי על הירקות, על ירקות בלבד, על זה דיברתי, על הגווניות, על הגזר, על המלפפון, על זה. על זה אני מדבר, לא מדבר על המאכלים מבושלים. כן. כן. זכית. מאה ברכות. כן, אצל המרוקאים, אדון יפה. שיעור, כי זה ברכה האחרונה. קירי, אתה אומר שתי דברים. מה שאתה שאלת עכשיו, לא שאלת, מה שציינת, וזה דברים נכונים, הרב על זה דן כבר ב... מה? נותנים לנו להפתיד הרבה הלכות. תראו. אני נתתי להם את המקורות, נכון? אני נתתי להם את המקורות. יש לנו רב. הנה, הנה, חברים. ידידי, אבל אתה יודע מה? הבעיה היא שאני גדלתי פה, אני באתי מחול, אני חוצניק סך הכל, לא ישראלי, אבל אני שנים גדלתי פה בירושלים. אז כבר נהפכתי להיות גזעני, אני עונה להם, לא מפחד, תודה רבה. בסדר, אני אענה להם, זה בסדר. אתה מפחד
נכון, אז זה טוב, אז רבותיי, זהו. בואו נפסיק כאן, הוא ידיד צודק, אני אגיד את ההגדרות ונמשיך הלאה. המקורות אני נתתי, תרשמו לעצמכם לבד, תעיינו בזה, שבוע הבא בעזרת השם, מי שרוצה אחרי שיעור, לפני שיעור, אני אגיע כמה דקות, אפשר לשאול. בזכותך, תודה רבה, אני אמשיך הלאה. שולחן ערוך, כמו שאמרנו, כותב ששתי כללים. אתה לא מברך על הדבר שבא ללפת בו את הפת או להסביע בתוך הסעודה. יש דבר שלפת בו את הפת ולא להסביע, כמו סלט חומוס, כמו מטבוחה, הדברים באים על השולחן בשביל להסביע, אלה טועים, אלה להתאים את הלחם. שלא יהיה לחם תפל, והוא עדין בבשר אמרנו, כן? בבשר גם אתה לא מברך כבא להתאים את הפת. חשוב מאוד, שבוע שעבר הזכרתי את זה ושוב אני אזכיר, כל זה רבותיי זה הלכה מעשית מאוד. יש בשולחן ערוך הלכה בסימן קוף נחת, מתי לא נותנים ידיים? שאתה אוכל פחות מכזית, נכון? אתה רוצה חתיכת לחם קטנה, פחות מ-27 גרם, אתה לא נותן לידיים. אלא מה אתה אומר רק? המוציא לחם מן הארץ. אם בא לך עכשיו חתיכת בשר, שניצל, בא לך מלפפון, מה צריך לעשות? נברך. למה? כי כל מה שדיברנו שלחם פותר, שיש קביעות עליו, שהתלבש עליו, איך הוא מתלבש? על 27 גרם? לא, כי אם הוא רוצה זה כבר... לא, כי לכתחילה רק על זה הוא רצה לברך על ה-27 האלה. אם עכשיו הוא היה יודע מראש, הוא רוצה לברך יותר מ-27, אז הוא היה אוכל אותה, וזה לא התחבל. טוב, זה שוב, זה עוד פולמוס, אני לא רוצה לחלוק על דבר אבו צדק, זה יש פה הרבה דיון, זה לא בדיוק ככה, כי שאלה אם הכוונתו איתה לעוד ועוד, זה לא אומר. זה נקרא, אתה נכנס לסוגיה, יקירי. יקירי, אתה נכנס בסוגיה שינוי מקום. האם כל הברכות שנקבעות, אתה מכיר את זה? אם אני מברך פה, בוא נשאל אותך כך. הנה עוד הלכת רוויח. יש לנו בניין שלוש קומות. רגע, אני אשאל אותך. יש בניין שלוש קומות. בית שלוש קומות זכה בן אדם. אני פה יושב בסלון מברך שהכל. עולה קומה שלישית. שם יש כוס מים. אני מברך עוד פעם או לא? כן, כן. אתה לא מברך. כל זה מתחת גג אחד. טוב, זה תחת גג אחד, זה לא מברך. כל זה שתוך קורת גג אחד. על המרפסת זה פולמוס אחר, יש שם רבי מרדכי אליהו במאמר מרדכי שלו, שהוא מחלק אם זה מרפסת מקורה או לא מקורה, הגינה תלוי מחוות דעתך, אם זה חלק של הבית או לא חלק של הבית, כל זה תלוי בהרבה אפשרויות. אבל שתדע לך, בבניין, בבית אחד, או מחדר לחדר, אם אתה רוצה להגיד מקומה לקומה, מה ההבדל בין חדר לחדר, למה לא הולך מחדר לחדר וצריך לברך? מה אתה אומר? מחדר ילדים הולך לחדר שינה, עם הכוס קפה. לא יברך, נכון? אז אני רוצה לחדד לך, ותשמע חידוש יפה. בשולחן ערוך בסימן קוף עין חץ, סעיף א', מרן כותב שלא מברך מפינה לפינה. שמת לב? מפינה מפינה. מרן הבית יוסף כותב מפינה מפינה, זאת אומרת פינה הזו, פינה הזו. לא יברך. מה עם חדר לחדר? הוא צריך לברך. יוצא מפני שולחן ערוך, הוא צריך לברך. כי מרן דיבר מפינה מפינה, הוא ידע לכתוב מחדר לחדר. לא, בטח כיסא לך, גם זה יעניין, אבל הלכה למעשה שלא יבלבל אותך, רגע נגזור אליך, גם בחדר לחדר לא מברכים, בסדר? לא לברך, ברכה אחת פותרת, כל זמן שבתחת קורת גג אחת, אה? כן, שלא ישגע אתכם יותר מדי. עכשיו אני, מי שאל על השירותים? מכילה מקומתכם, אני אענה לך מיד, שנזכור. רגע, אני אענה לו עם כועסים, למה אני מדבר רק על זה. למה לא? כולם תמיד חמים. לא, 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 הוא לא יברך, לא יברך, לא, לא. אתה, חביבי, אתה נוטל ידיים, אוכל סלטים, סלט ישראלי, מטבוחה, מרוקאי, טורקי, מה שאתה רוצה, אתה אוכל הכל, אם הלחם, אתה לא מברך על שום דבר. המקרה, מה שאני דיברתי בו, זה מקרה מאוד ספציפי. זה מאוד מיוחד. אתה ממשיך לאכול כרגיל, נוטל ידיים, אומר, מוציא, תשב, תאכל כמו בן אדם. עזוב. שתגיע, שאני אסביר לך במדויק כנראה ציור שלי, שם נדבר. כרגע אתה לא מברך על שום סלט, בסדר? סלטים אתה אוכל כמו בן אדם, תסבע ותהנה מהחיים ושיהיה לך נתענוג. כבודו שאל על השירותים, נכון? שאלה מציאותית, גם על זה מורנו ורבנו בהליכות העולם חלק ב'. לרב יש תשובה, שימו לב. דעתו של הרבי כך, בהליכות העולם חלק ב', הרב כותב שמי שנכנס לשירותים ויצא משירותים, או ככה זה מקרה. אני יושב בחדר שותה כוס תה. שהכל. נכנסתי בשירותים, יצאתי. חוזר,
מה שכתוב בהליכות עולם, אני אומר לך, מה שכתוב בהליכות עולם חלק ב', הרב כותב שצריך לגזור ולברך. אבל מורנו ורבנו עטרת את ראשנו, מורנו הרב ראשון לציון רב יצחק יוסף שליטה, כותב ב'אין יצחק. חלק ג', הוא יש לו תשובה על זה, שהוא דיבר עם האבא, ודעתו של מורנו ורבנו כמצאו, הרב ראה, יש רמב"ן, כן, בחידושיו, וגם זה מופיע במסכת סוכה, ששירותים לא אבי יפסק. אתם יודעים, מעיקר הדין, מעיקר הדין, או פעם שלא היה מאומה, עכשיו שתקפצו עליי, אבל זה ככה דעתו של רב יצחק יוסף, כן, שאין איסור אכילה בשירותים. זאת אומרת שמי שנכנס, אם לא אמרת, עכשיו תיכנס עם סנדוויץ' שתמשיך לאכול. זה לא נראה בעין, ולא יודע, אנשים לא בדיוק נעים להם. גם למי נעים? אבל מישהו נכנס עם האוכל בפה, שמעתי שכמה רבנים דורשים על זה, לא יודע, אבל ככה שאלתי את מורנו ורבנו ראשון לציון, הוא אמר לי שזה מותר. אם נכנסת עם האוכל בפה, אתה לא חייב לפלוט את הפה, לזרוק את זה בחוץ. לא. לא, אתה שאלת על מנחה, דעתו של השולחן ערוך בסימן קוף עין חט, בסימן קוף עין חט, הרב כותב שתפילה לא אבי הפסק. באיזה מקרה לא אבי הפסק? אם אנחנו אוכלים פה ומתפללים פה, נכון. אבל אנחנו אוכלים פה, יוצאים להתפלל בבית הכנסת חוזרים, ודאי שזה נקרא הפסק. בסדר, אני מודה, אני מודה בזה. אז עכשיו... סאסטרה דה סאסטרה. מה כבודו אומר? סאסטרה דה סאסטרה. בספניון. סאסטרה דה ספניון, בסדר. בסדר, הבנתי. טוב, להלכה למעשה אני חוזר... להלכה למעשה אני חוזר ואומר... נענה... זה הגמור. בפה אמרתי. טוב. מה אומר? זהו. מי אמר לך את זה? בסדר. תעיין, תעיין בלכות יוסף. תעיין, תעיין בלכות יוסף. בסדר? יש רב את התאו. Amigo, por mucho gracias, muy bien. Si este drone me habla en español, gracias. Au revoir. טוב, מה אני אגיד לכם עכשיו? אני חושב שאני לא מדבר ספרדית, אז הוא טעה. בסדר גמור. יפה מאוד. שמעתם? איפה הוא? בוא לכאן, בוא לכאן. קרידו? Vamos, vamos, vamos. Vamos, vamos a la playa. תגיד לו, מה אומר לך הרב יצחק? כל טוב, מוי ביין. מה אני אעשה? מה אומר רבור? בטח, משיח אבו, ספר אחד, ספר מסודר, הלכות פסוקות, כל יהיה ידוע. טוב, חייר, נסכם את ההלכה למעשה. יסכלו אותי פה בסוף הנראה, אה? תודה רבה מותק, שמשמור אותך. להלכה לסכם. שמחה רבה, רק יהיה לכם קרקע בעיה עם אשתי, כן, שלי לא תבוא. טוב, להלכה למעשה נסכם את הדברים, רבותיי. שירותים לא אבי הפסק, מי שנכנס עם האוכל בפה בשירותים לא צריך לפלוט. דעתו של רב דוד יוסף גם הוא כותב בהלכה ברורה, שאם נכנסתי באוכל, אם הוא יכול, אם אוכל שתפוח היה לו, אם יכול ליטול עליו שלוש פעמים עד הרבה, טוב עוד יותר, אם לא, גם מלך מותר לאכול. בית אחד אמרנו כמה קומות לא אבי הפסק, הנה הוא חידש לכם פה לבית הכנסת, זה כל רשות אחד. אם אתה יוצא בחוץ אמרנו שהפסק, דיברתי על תפילת מנחה, אם מתפללים במקום אחד זה לא נקרא הפסק, זה שולחן ערוך בסימן קוף עין חט. ועל המשמרתי אני עומד עדיין על השאלה על אמצע סעודה, אני בעזרת השם נמשיך את השבוע הבא. בסדר? ברוכים תהיו להשם, תזכו לשנים רבות, נלמוד טובות, שבוע טוב ומבורך, ואהבה גמורה, אוהב אתכם מאוד, בשורות טובות.